הגענו על הבית, אמרתי רבי יצחק, אני לא יוצא. סיפרתי לו. הוא קם עם המקל, הוא היה מאוד מאוד רציני ככה. הוא אומר, אם אני הייתי רוצה, ברבע שעה, הייתי מאמת את הפתק, ואין לי כל עולם. טוב, זה משמיים שאין דגים היום. המסעית פה, יש פה מסעית שסוגר את הדרך, והם יוצקים בדיוק, עכשיו עושים יציקה. זה ייקח לו עוד איזה שעה. והייתה מתבטלת הבחירה בעולם. אז אמרתי לה... האוטו שלי פה. אם הייתי רוצה רבע שעה, הייתי מאמת. אמרתי רבי יצחק, הגיע הזמן שנבטל אותה. הוא חייך. אמרתי, וכל זה אנחנו סובלים ברבע שעה? רבי יצחק, אפילו בשעה נעשה את זה. אבל תגיד לנו מה. אז הוא צחק. אמרתי, ואיך ברבע שעה? הוא אומר, עם מילה אחת מהפתק. ואמרתי, בשביל זה אנחנו סובלים. הוא אומר, אתה לא יודע מה זה כוח הבחירה. והיו לו פנים חמורות ככה. וידעתי שרבי יצחק ידע משהו מכוון. במילה אחת מהפתק. ברבע שעה הייתי מאמת. אני כל כך נשאר לי זה השיחה, כי שהוא השתמש במילה הזאת, לא ידעתי שזה אמת שאפשר לעשות מזה פועל, מאמת. אז בשביל העברית שלי זה היה טוב. אז נשאר לי בראש מאוד חזק. מראה שזה אמיתי, כאילו. כן. מראה שהדבר אמיתי. מאמת. מראה לכולם שזה אמיתי. מראה את הפתק. הייתי מאמת. רבע שעה, אין לי כל ישראל. אבל לא הייתה נשארת בחירה. אמרתי רבי יצחק, מי תראה בחירה? כולם מתים, היינו עייפים. כולם מתים, כולם רוצים למות רבי יצחק. רוצים רק את הגאולה. רבי יצחק לא היה צחק. הוא מבין שאנחנו גמורים. בחירה זה דבר... איפה שירותים פה? שירותים פה זה... בחניה. סבא. למה לא במשיח? סבא צוחק. משיח! רבי יצחק אומר... תסתכל על הפרצוף שלך. משיח? מי צריך משיח? יש לנו ליקוטי מורה, סיפורי מעשיות. מה משיח יחדש?